Come with me. וביחד נשלוט בגלקסיה. או שלא. שבעה דברים שאולי פספסתם בפרק השני של משחקי הכס. שנייה, פריז על כותרות הפתיחה האלה. מה קרה שם ליד החומה? תמיד בכותרות הפתיחה אנחנו ראינו ליד החומה את הים. החומה נמשכת עד הים. אבל בעונה הזאת פתאום... מה קרה לים? הוא פתאום לבן. יש מצב שבגלל שהחורף הגיע, הים פשוט קפה. אבל זה אומר שהמהלכים הלבנים לא צריכים לדאוג בקשר לחומה. הם יכולים פשוט ללכת מסביבה, ואולי זאת הסיבה שהם הולכים למגדל שליד הים. זאת עלולה להיות בעיה. הארי! הארי הסטארק באיזה פונדק פוגשת חבר שהיא לא פגשה כבר כמה עונות. נימוצי השולחן של הארי, אגב, הם לא מי יודע מה. נראה כאילו היא מאוד מושפעת מחבר ותיק אחר שלה, סנדור קלגיין. אולי זה סתם צירוף מקרים, יכול להיות ששניהם פשוט היו מאוד רעבים. לא, לא, היא מושפעת ממנו, אין ספק. אריה גם מקבלת כמה טיפים בקשר לבישול פשטידות, דבר שיש לה ניסיון בו מתברר. אלה היו הפשטידות שהיא הגישה לוולדר פריי, והן היו ממולאות בבשר של הבנים שלו. יש מצב שהוט פאי לא ישתמש בדיוק באותו מתכון. קצת אחר כך אריה פוגשת חברה ותיקה שהיא לא פגשה עוד יותר זמן. נימיריה, זאבת הבלהות שלה שהיא לא ראתה מאז הפרק השני של הסדרה, של עונה אחת, כשהיא גירשה אותה וזה היה נורא נורא עצוב. Go, now! אבל אז קורה משהו די מוזר. אחרי המפגש המרגש, אריה אומרת לנימיריה... זאת אומרת, זאת לא את. בטח שזאת היא, מה זאת זאבת בלהות אחרת שיש לה קשר אליה? מה שאריה התכוונה להגיד זה דבר אחר. בעונה הראשונה, כשאבא שלה אמר לה... אז היא אמרה לו, זה לא האופי שלי, זה לא מה שאני הולכת להיות. וזה מה שהיא אומרת לנימיריה. את לא הולכת להיות כלבת המחמד שלי, את לא הולכת לשכב לידי ולהביא לי את העיתון בבוקר, זה לא האופי שלך, את מישהי אחרת. עוד בעניין תזכורות מהעונה הראשונה. לילפינגר אומר לג'ון, אני אוהב את אחותך כמו שאהבתי את אמא שלך, זה לא דבר חכם להגיד למישהו. זה אמור להרגיש ליטלפינגר מאוד מוכר, משום שבעונה הראשונה הוא היה בדיוק באותו מצב בידיים של נד. זה היה קצת אחרי שנד ירד דרומה, וקצת לפני שהוא מת, והפעם זה קורה קצת לפני שג'ון יורד דרומה, והעתיד שלו לא ברור. כנראה שללכת דרומה זה לא פעולה מבטיחה בשביל סטארקים. לג'יימי וסרסי יש בן ברית חדש, זה רנדל טארלי, והבן שלו ריקון. דיקון. Whatever. יש לו עוד בן, אבל עליו הוא לא מדבר כאן. רנדל טארלי הוא האבא של סם טארלי. וסם הוא מאוד חשוב, מתברר. הוא שולח לג'ון מידע קריטי. גם אבא שלו הולך להיות שחקן מרכזי, הוא הולך להיות שר הצבא של הלניסטרים. משפחת טארלי הפכה להיות משפחה מאוד מאוד חשובה במלחמה הזאת. משני הצדדים. writing a chronicle of the wars following the death of King Robert I. What? You don't like the title? What would you call it then? Possibly something a bit more poetic? פואטי, בוא נחשוב, שם פואטי לספר על תולדות וסטרוס, משהו עם שירה, שיר, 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 שיר של אש ושל סצנות אירו מיותרות? אולי, נחשוב על משהו יותר טוב. בפרק הבא, בואו נראה באיזו הפרשה מגעילה סם מתעסק הפעם. משחקי הכס והוט HBO והוט VOD.